טופ 5 פטירות של גביע אונלן של ישראל, מחזור שני. במקום החמישי, דן בוארון עם תוצאה של 8-23. במחזור הקודם הוא היה מקום 2 ועכשיו ירד למקום 4. ליבי עם תוצאה של 8-03. כמו במחזור הקודם, גם במחזור הזה, כפיר חביבי תופס לנו את המקום השלישי, עם תוצאה של 7.9. עם הכניסה הגבוהה ביותר למצד, נתנאל פור מגיע למקום השני עם תוצאה של 7.46. כמו במחזור הראשון, גם במחזור הזה, יואב וישנה תופס את המקום הראשון, הפעם עם פטירת קלאץ', פטירה 5, שמבטיחה לו את הניצחון על נתנאל, 6.46. וזה הכל לבינתיים, ניפגש אחרי המחזור הבא.